שלי, פרופסור האקר ודוקטור פז, שאי אפשר לומר איזושהי סיבה אחת למה קרה במאה ה-16 בצרפת. זה אוסף שלם של הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד עניינים, פרופסור האקר אפילו ציין ואמר, אם תהיה עוד סיבה אחת, אם יהיה עוד הסבר אחר, הקבלן. אז אני רוצה, ברשותכם, לנסות להוסיף אולי עוד איזשהו מבט אחד, עוד איזשהו פן אחד, למה קורה בעצם בצפת ולמה אנחנו מגיעים בסופו של דבר אל אותה מאה מאוד מיוחדת ולאותם דברים שאנחנו מכירים אותם. ואחת השאלות הגדולות באמת זה שאם אני חוזר אחורה בהיסטוריה, צפת לא נוסדה במאה ה-16, צפת שוממת במאה ה-16. אם אני הולך רגע אחורה, אז ממש ככה בקצרה, אם ההיסטוריה של צפת מתחילה כבר, או באזכורים שלה, אצל יוסף למתתיהו, שהוא מבצר אותה לקראת המרד הגדול, אנחנו מכירים אותה כמקום מושב משמרת כהנים, משמרת יקים שהיא ישבה בה, מקום להשאת מסורות, במאה ה-11 יש עדויות כתובות על קהילה יהודית בצפת, וכשהצלבנים בנו את המבצר שלהם, הם פירקו את בית הכנסת שהיה במקום, אשר מצביע על זה שהייתה שם איזושהי עדיין שריד לפחות, אם לא משהו פיזי, של קהילה שהייתה קיימת באותו זמן. כלומר, אנחנו מוצאים את צפת קיימת, היא כפר, היא עיר במובן התלמודי, וגם בזה עסקנו בעבר, היא עיר במובן התלמודי, אבל היא איננה שונה מעוד עשרות ואולי מאות אתרים אחרים ברחבי הגליל. וכמובן שאחת השאלות שאנחנו ננסה לפצח ולפענח זה מה קרה. איך פתאום בשלב מסוים יש צפת רגל אחת מארבע ערי הקודש, משהו מאוד מאוד ייחודי, משהו מאוד מאוד מיוחד, ומשהו מאוד מאוד שונה. ומכיוון שבדרך כלל דברים לא נולדים יש מאין, אנחנו בדרך כלל משתדלים הרבה פעמים לנסות להבין מה קרה לפני כדי להבין מה יוצא לאחר מכן, כן, קצת קשה להבין את הכרזת המדינה במאי 48 בלי להבין את תקופת המנדט הבריטי ואת התהליכים שהתרחשו בתוכה. אני רוצה ברשותכם ללכת קצת אחורה כדי לנסות להבין ולהציע איזושהי הצעה בהקשר הזה. אז קודם כל אנחנו חוזרים לתקופה הצלבנית, וגם בתקופה הצלבנית צפת בראשיתה לפחות איננה משהו מיוחד. ב-1101 מקימים באיזשהו מרכז, חווה מבוצרת, ואחר כך הטמפלרים מגיעים ובונים איזושהי מצודה קטנה בראש ההר. ב-1179 סלאח א-דין כבש את המצודה ופרק אותה, והטמפלרים בונים אותה מחדש. המצודה נכנעה בפני סלאח א-דין ב-1188, וכאן אנחנו בעצם נתחיל לראות חלק מהשינויים שיקרו והתרחשו. המצודה הזו נמסרה לידי הצלבנים בשנת 1226, ובשנת 1240, הבישוף של מרסיי, בנואה דליניון, ראש מסדר הטמפלרים בעולם, מחליט לבנות באיזו מצודת ענק אדירת ממדים. והדבר הזה פתאום לא כל כך ברור. למה? מה קרה? יש בצפת מצודה, זה לא שאין בה מצודה. כפי שציין דוקטור פז קודם, צפת אין לה תנאים אידיאליים. בדרך כלל כשאנחנו מדברים על הקמתה של עיר או על הקמתה של צודה, יש איזשהם תנאים שיגרמו לכך. וכמובן יש את השאלה, אם המצודה הזו הייתה קיימת, וכאשר סלאח א-דין מקבל את המצודה, מקבל אותה שלמה, והוא מוסר אותה על ידי הצלבנים, ולמה צריך לבנות מצודת ענק כל כך גדולה בשנת 1240? וכאן אני כבר רומז גם לתאריך כדי לראות מה יצא ממנו הלאה. כשאנחנו מסתכלים על המצודה הזו שבנו הצלבנים בשנת 1240, אז הנה לנו התיאור שמופיע, אותו בישוף של מרסיי. הוא מתאר את המצודה שמסתרת על שטח של כ-40 דונם ואורכה 252 ואורכה 112 מטרים, עם עוקפת חומה כפולה והיקפה של החומה הפנימית. אתם יכולים לראות ממדים אדירים של המצודה הזאת, שבאמת הייתי אומר, זה ממש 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 לא ברור לנו. מה קרה? אין שם איזה מלחמה מי יודע מה, אין שם איזה לא דרך, לא איזה משאב טבע שפתאום מצאו אותו משהו. פתאום משהו יוצא מן הכלל, יוצא דופן, חריג בכל קנה מידה, גם אצל הצלבנים, אנחנו פתאום מוצאים את המצודה הזו של צפת. אותה מצודה שאנחנו מכירים אותה, אני מניח שאולי הגעו בה. אתה נראה? לא יודע. מה יהיה? אז הנה המצודה, בסדר? זה מה שראו חוקרי הקרן הבריטית במאה ה-19, חלק מהשרידים, זה חלק מהתכנונים המודרניים של שביל המצודה של היום, אנחנו רואים חלק מהחומות, וכל מי שמסייר בצפת יכול לראות באמת את מצודת הענק הזו, שנתנה את שמה באמת לכל הגבעה הזאת, שנקראת בשם גבעת המצודה
מאז אותו יום, כן, ועד היום, ודברים שונים שהתפתחו על הגבעה, כמו בתי קפה, כמו מלונות, גם תקופת עבודת הבריטי למשל, כמו שם בסיט, כן, כל מיני דברים שקשורים לאותה מצודה. ואם השאלה לא ברורה, למה הצלבנים בונים מצודת ענק, אדירה ומדהימה כזו, בשנת 1240, השאלה מקבלת ממד נוסף, אפילו עוד יותר, אתה עובר? זה פשוט רחוק מדי על המחשב. עידן? לא עובר. או הבטריות או ה... בשנת 1266, בייברס כבש את המצודה, ושהוא לא נכנס כדי לסיפור של הכיבוש של המצודה, אבל ענייננו, הנקודה המרכזית היא שבייברס מקבל אותה שלמה לחלוטין לידיו. מצודת ענק, ומהגדולה ביותר במזרח התיכון, מקבל אותה שלמה לחלוטין, הוא לא מפרק אותה, ולא רק שהוא לא מפרק אותה, אלא שקורה פה דבר נוסף עוד יותר מעניין ומוזר, וזה התיאור הבא. כרוניקאי מוסלמי מספר לנו על כך שלא רק שבייברס לא מפרק את המצודה הזאת, לא רק שהוא לא הורס את העיר הזאת, כפי שאנחנו מוצאים במקומות אחרים שהוא עושה ברחבי הארץ, אלא הוא מספר את הסיפור הבא. החלק השישי הוא הממלכה של צפת ובנותיה, צפת היא מצודה מפסגת הרקנן באדמת הג'רמות, הלתה כפר ונבנתה במקומה מצודה. כלומר הוא יודע לזהות היסטורית ולספר שפעם זה היה כפר רגיל, נורמלי, כמו כל הכפרים האחרים בגליל. וזוהי מצודה נשגבה והייתה בקבוצה של פרנקים טמפלרים וצר עליהם בייברס וכבשה והרג כל מי שהיה בראש תל בקרבתה. ואחר כך השליך אותה. הוא בנה באמצעיתה מגדל עגול שקרא לו קולה, שגובהו 120 אמה וקוטרו 70 אמה. כן, אתם תארו את זכרת המבנה הזה? 120 אמה גובה, 60 מטרים גובה, 35 מטרים קוטר. אליו, אל המגדל הזה, מובילות שתי דרכים. בדרך אחת עולים אל חלקו העליון חמישה פרשים, כן, בשורה, בסדר? עכשיו, בלא מדרגות, בעליית חילזון. ושם שלוש קומות של בנייה ושירותים ואולמות ומחסנים תחתיו, תחת המגדל הזה, מצויה בערמי גשם ומספיקה לאנשי המצודה משנה לשנה. עכשיו תקשיבו היטב, ודומה המגדל הזה למגדלור של אלכסנדריה. אותה למי שלא זוכר, המגדלור של אלכסנדריה הוא אחד משבעת פלאי העולם הקדום. במצודה הזאת יש בערך הוא יעשה תורם כמה 110 עמות על 6 עמות בעמת נגרים, מודלי ים מעץ, קיבול קודלי כד חרס של מים, ויש שני דליים בחבל אחד כזרוע גסה של איש, כל אימת שמגיע דלי אל המים יגיע האחר לראש הבאר, וכל פעם שמגיע דלי לראש הבאר יגיע האחר אל המים, בראש הבאר שתי זרועות ברזל ולהם כפות ואצבעות, האצבעות נקשרות בשולי, כן? עברתי את זה? אני מפלא למה כאן לא מסתכלים? בסדר, שומעים. ויש נדליים בחבל אחד כזרוע גסה של איש, כל אימת שמגיע דלי אל המים יגיע האחר לראש הבאר, וכל פעם שמגיע דלי לראש הבאר יגיע האחר אל המים, בראש הבאר שתי זרועות ברזל ולהן כפות ואצבעות, האצבעות נקשרות בשולי הגיע מלא, והכפות מושכות אותו, והמים נשפכים לשוקת וזורמים מהם אל מקורם, והתיאור הזה ממשיך עוד הלאה. אין, הכוח המושך את הדלים הוא מתקן הנדסי עם קשתות ומעגלים ותנועות, והטכניקה הזאת נשארה כביום שבו הוקמה. סביב למתקן פרדים מסומנים המסובבים אותו, ואתם רואים כאשר שומע הפרד המסתובב את פכפוך המים בגזרת השלשלת, הוא שב על הקיבה ומתרובב לכיוון המנדד להליכתו, עד אשר ישמע את פכפוך המים בגזרת השלשלת בשני, ואז יסוב שוב בכיוון הפוך, וזה אחד מפלאי עולם. אז אתה אומר, סבבה, מה קורה פה? כולה צפת. כולה צפת. וכפי שאמר דוקטור פז, יש לה את כל הסיבות שבעולם למה לא להפוך להיות שום דבר. היא לא על דרך ראשית, היא לא משאבי טבע, היא לא על איזה נהר קטן, היא לא ולא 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 ולא. ופתאום הצלבנים הופכים אותה למשהו גדול, אדיר, ממדים, ובעקבות זאת שבייברס כובש את זה, לא רק שהוא לא מפרק אותה כפי שאמרנו אליה, הוא בונה עוד בתוך המצודה הזאת מגדל הענק האדיר הזה, שהופך להיות אחד מפלאי העולם. ולא רק זה, אלא שבייברס יגדיל עשות, הוא ייקח את צפת ויהפוך אותה לעיר הבירה של ממלכת צפת, של ממלכת הצפון, שגבולותיה מסתרים מאזור השומרון, מג'נין ועד הליטני, מהים ועד הרוקד. מדינה אדירה. צפת.
לצפת, מה קרה? בלי להעליב את הצפתים. כי אחר כך יקרה לה משהו. אבל שאלה זו ראשונה תמורה, מה קורה כאן? למה פתאום הדבר הזה מתחיל? ובייברס אפילו תורח עוד הגדיל ועשות, הוא משתתף באופן אישי בבנייה כאן. מאוד מזכיר לנו את הסיפור של הבישוף של מרסיי בנואה דה ליון, ראש מסדר הטמפלר, שמשתתף באופן אישי, הוא מבקר בצד המשתתף באופן אישי בבנייה, ובייברס משתתף באופן אישי ממש מה קורה פה? בייברס מגדיל עשות ומשאיר את הסמל שלו, כפי שאנחנו מכירים אותו, את אותו סמל, כדי שכולם ידעו, אני הייתי פה. תסתכלו ותראו, כולם שיראו אני הייתי. סמל המחרים. זה, הנה הסמל. אין סמל שלה. ברדלס, נמר, אריה, זה, תלוי את מי שואלים. אבל סמלו של בייברס, אנחנו מכירים אותו גם ממקומות אחרים בארץ. מה? זה בייברס? ממלוקי, ממלוקי. בייברס הוא השליט הממלוקי, מוסלמי, שמנצח את הצלבנים, ובסופו של דבר הממלוקים הם אלה שהתגרשו את הצלבנים מהארץ. כי עכשיו הדבר הזה גורר בעקבותיו שורה של שאלות מחקריות של חלקם אלינו, רק בוא נציין אותם לפני שניגש לנסות לתת תשובה לכל השאלות האלה ולקשור את זה ביחד באיזשהו מארג אחד. למה להקים מצודה צלבנית אדירת ממדים כשהמצודה הנוכחית קיימת? בגלל המצודה קיימת, כי לא, סלאח א-דין מקבל אותה שלמה לידיו, לא מפרק אותה, היא ממשיכה להתקיים, למה? מדוע האיש שמעורב שהיא בהקמת המצודה הוא הבישוף של מנסי, ראש מסדר הטמפלר? מה משמעות, אם יש כזו, לשנת הקמת המצודה הצלבנית הגדולה 1240? מדוע בייברס בנה מגדל מרשים במרכז המצודה, במיוחד לאור העובדה שזו לא נהרסה, וגודלה ממילא מרשים ומיוחד? והמצודה הצלבנית הגדולה, בייברס ודאי לא הרס אותה, כפי שאמרנו, ומדוע בייברס השתתף בעצמו בבניית המגדל בתוך המצודה הצלבנית? אז אלה השאלות שאני אנסה לענות עליהן באיזשהו מארג אחד שינסה לתת תשובה לדברים האלה, וכאמור זהו כיוון אחד או הצעה נוספת למה קורה בצפת במהלך התקופה של ערב המאה ה-16 כדי להבין את הדברים שיגיעו והתפתחו במאה ה-16. אחד הדברים שעסקנו בהם גם בכנסים הקודמים זה גלגולן של מסורות. ואחת המסורות שאנחנו מכירים אותה בצפת, שהיא מסורת די עתיקה, אנחנו איננו יודעים מתי בדיוק היא התחילה, אנחנו יודעים לומר מתי היא הועלתה על הכתב, שכן, כפי שעסקנו גם בכנסים קודמים, ישנו פער של פער זמן, לפעמים של כמה מאות שנים, בין תחילתה של מסורת לבין השלב שבו היא מתקבעת והיא מועלת על הכתב. המסורת שלה אני רוצה להתייחס דווקא בצפת, שכן היא באמת אחת המסורות, המעניינות שקשורות לצפת, היא המסורת שקשורה למערת שם ועדר. מערת שם ועדר. אתה מגיע לצפת, ופתאום אתה מוצא מקום שנקרא מערת שם ועדר. אצל נושאים שונים הוא זוהה כמקומם של קברים, של חכמים שונים, רבי יוסף בן הורקינס ואחרים, ולא ניכנס כרגע לרשימה הזאת, אבל מערת שם ועבר. וכאן באמת המקום לשאול מי הם שם ועבר ומה המשמעות שלהם, שכן בדרך כלל לדברים יש גם איזושהי משמעות שנגזרת מזה והדברים שנלמדים מזה ונלקחים הלאה. שם ועבר הם אותם שניים, שם הוא בנו של נוח, עבר הוא עני, והם אותם שניים שעל פי המסורת היהודית נחשבים כמעבירי המונותאיזם בעולם, בתקופה של לפני אברהם אבינו. אברהם אבינו, אנחנו בדרך כלל מתייחסים אליו כאל המונותאיסט הראשון, אבל גם אברהם לומד, ויותר מזה, כן, ותלך לדרוש את השם, על הפסוק לגבי רבקה שמתרוצצים הבנים מקרבה, וכי בתי כנסיות ובתי מדרשות היו באותם הימים. מה זה ותלך לדרוש את השם? בעלו לא הלכה אלא למדרש של שם ועבר. כלומר, המסורת התלמודה מאוחרת בהרבה, מייחסת לשם ועבר קיומו של בית מדרש, בית המדרש הזה הוא מקום שבו יושבים ולומדים, ורבקה הולכת לשם כדי ללמוד. ואם אני הולך אל המקור הבא, בישראל אהב את יוסף, רבי יהודה ורבי נחמיה, רבי יהודה אומר שהיה זיו עיקונים שלא דומה לו, רבי נחמיה אמר שכל הלכות שמסרו שם ועבר ליעקב מסרן לו. כלומר יש איזושהי מסורת של מסירה, מסורת לא במובן של מסורת,
קברים או מסורת ישראל, מסורת של מסירה. שם ועבר מקבלים, כן, את המונותאיזם, את ההלכות, את התורה, את הדברים, מעבירים את זה ליעקב, יעקב יהיה זה שיעביר את זה אחר כך ליוסף, וזה יגיע עד כדי כך, אמר רבי יוחנן, כל מי שהוא עוסק בתורה בעולם הזה, אף לעתיד לבוא, אין מניחין אותו לישן, אלא מוליכין אותו לבית מדרשו של שם ועבר. העולם הבא של תלמידי חכמים הוא בבית המדרש של שם ועבר. אני מחזיר אתכם חזרה אל המסורת שקיימת בצפת של מערת שם ועבר. מה המשמעות של כך? האם יש לזה משמעות? אז הנה לנו פשוט ציטוט אחד מאחד מהנושאים שעובר כבר בשנת 1411, כלומר דברים על המאה ה-15, עוד לפני המאה ה-16, ועלינו לעיר צפת וכל החכמים בוחרים להיקבר שם. למה בוחרים להיקבר שם? כי זה המקום שממנו אתה לא הולך לישון, אלא אתה הולך לבית המדרש של שם ועבר. אתה הולך לבית המדרש של שם ועבר, ולכן אנחנו יכולים לראות שחלק לא מבוטל מהדברים שקורים בצפת, קוראים כבר לפני המאה ה-16. בואו נתחיל רגע עם הנושא של המסורת וגלגולה של המסורת כדי לראות איך להתפתח, אבל גם נשים את זה בקונטקסט כרונולוגי. אז תחילתה של המסורת כאמור היא במערת שם ועבר. אותה מערה שאנחנו מכירים אותה כבר נקרא לזה מהמאה ה-12, אולי ה-11, בזכורים כאלה ואחרים, בוודאי מתקופה המאה ה-13, בתחילת ה-14, ששם כבר יש כתובות, ממלוכיות, עם שלטים ודברים, זה יופיע גם אחר כך בשער הגלגולים, כמערת בני יעקב, אותה מערת שם ועבר. אבל עכשיו בואו נסרד לחשוב ביחד, איפה המערה הזאת נמצאת? אז המסורת אומרת שהיא נמצאת בצפת. אבל בואו ננסה רגע לעשות חישוב של אחד ועוד אחד, ובואו נראה איך אנחנו מגיעים לשלוש. התורה מספרת לנו על מסעו של יעקב אבינו שיוצא מבאר שבע והולך לחרן. בדרך הוא נמצא בבית אל. הוא עוצר בבית אל ושם מתרחש החלום המפורסם עם המלאכים שעולים ויורדים. למחרת בבוקר הוא יוצא והוא צועד לו בדרכו לכיוון חרן. אלא שאם אנחנו בודקים את הכרונולוגיה של תולדותיו של יעקב, כפי שעושים חז"ל בכמה וכמה מקומות, מסתבר שיש חור של 14 שנים. ובחור הזה יעקב יושב בבית המדרש של שם ועבר ולומד תורה כדי להכין את עצמו לקראת היציאה לחרן. זאת אומרת שאם בערב יעקב נמצא בבית אל וחולם את החלום עם המלאכים, ובבוקר הוא נמצא בבית המדרש של שם ועבר, המסקנה המתבקשת מכך היא שבית המדרש של שם ועבר נמצא בבית אל. ולכן כשיבואו אנשי ימי הביניים ופתאום יראו, אופס, הנה מערת שם ועבר נמצאת פה בצפת, יבואו הצלבנים ויאמרו, צפת היא בית אל. וכך יזהו הצלבנים את מקומה של בית אל בעיר צפת. אנחנו מכירים את זה בעוד מקומות שבהם הצלבנים מזיזים מסורות ומעבירים, אבל פה אנחנו יכולים לראות את הגרעין כנראה לאותה מסורת, איך צפת הופכת להיות מקומה של בית אל. הדבר הזה דרך אגב גורר בעקבותיו סדרה שלמה של סיפורי משפחת יעקב שמובאים לאזור צפת, זה מסדר בנות יעקב וגשת בנות יעקב וחנג'י ביוסוף ומנקס דרגל, כל אחד מהפרטים האלה, כל אחד משתבץ בתוך התמונה הכללית הזאת, אבל צפת הופכת להיות איזה מין מרכז כזה ליעקב אבינו ולדברים השונים ששייכים אליו ומתקשרים אליו. לכן אם מערת שם ועבר נמצאת בצפת, ואם בית אל זה החלום של יעקב ויציאתו לחרן ומשם הוא יושב בבית המדרש של שם ועבר, אז המסקנה מתבקשת כפי שאמרנו היא שבית אל היא מקומה של צפת. אבל עכשיו אנחנו נעלה קומה נוספת. כשאתה מעלה את זה על הכתב ואתה כותב את המילה בית אל, אתה מגלגל את זה בכל מיני גלגולים כפי שמופיע גם בתנ"ך. בית אלוקים, בית אלוקה, בית אלוקה, כל מיני דברים שנמצאים. ומכאן מתגלגלת המסורת העוברת אל הנוצרים הצלבנים שבית אל היא מקומה של בית עוליה, כי בית עוליה זה שיבוש של בית אלוה. אבל בית עוליה זאת עירה של יהודית. תגידו אז מה? יהודית, עירה של יהודית. מי זאת יהודית בכלל? אז בשתי מילים,
ספר יהודי, סיפור יהודי, זה סיפור שמתרחש בתקופה הפרסית. צבא זר מגיע לארץ ישראל, נמצא במסע לכיוון ירושלים, כדי לכבוש את ירושלים ולהרוס את המקדש. בדרך הם עוברים דרך כנראה אזור צפון השומרון, על אם הדרך נמצאת עיר שנקראת בשם בית עוליה, או בית עוליה, ואותה עיר עומדת להם תקועה כמו עצם בגרון, ולכן הם מחליטים קודם לצור עליה, לכבוש אותה, ורק אז להמשיך לכיוון ירושלים. באותה עיר נמצאת אישה אלמנה, נקראת בשם יהודית, והיא מחליטה למסור את נפשה על הצלת עם ישראל, ולכן היא מתלבשת, היא מתקשטת, והיא מתפללת לקדוש ברוך הוא שיעזור לה ויסייע לה, היא מתפללת באותו זמן שבו מקריבים את קורבן המנחה בבית המקדש, והיא יוצאת מהעיר אל המחנה שצר על העיר מסביב. היא מבקשת להגיע אל אוהלו של הולופרנס, שהוא המפקד של הצבא, וכמובן שמביאים אותה אליו, הוא משוכנע שהוא הולך לחגוג באותו לילה, כן, אישה יפה, לבושה יפה, מפושטת, במחנה של גברים, חיילים שזמן רב לא ראו נשים, היא יושבת יחד איתו, אוכלת איתו ארוחת ערב, משקה אותו יין, וכאשר הוא די שיקור כבר, היא לוקחת את החרב שלו, קורטת את ראשו, מכניסה לתיק שלה, חוזרת חזרה הביתה, ולמחרת בבוקר ראשו של הולופרנס מתנוסס על חומת העיר בעליה, וכך בעצם הדבר הזה גורם להסרת המצור, למורליזציה של הצבא התוקף, וכך בעצם ניצלה ירושלים. למה אני אספר את כל הסיפור הזה? מעבר לעניין שבית אל זוהתה כבית עוליה, או בית עוליה זוהתה כבית אל, ובית אל זוהתה כצפת, ולכן בית עוליה היא נמצאת בצפת. שכן, בימי הביניים קרה דבר נוסף, וזה קשור לעובדה הבאה. בתרגום השבעים, במאה השלישית לפני הספירה, ספר יהודית נמצא בתוך התנ"ך. הוא אחד מהספרים שנמצאים בחטיבת ספרי הכתובים. בתנ"ך שלנו היום, בתנ"ך הקנוני היהודי, ספר יהודית איננו נמצא בתוך התנ"ך. מה שאומר שכאשר התנ"ך עבר קולוניזציה באופן סופי על ידי חז"ל, החליטו להשאיר את הספר הזה בחוץ. ומכיוון שמקובל שהקנוניזציה הסופית של התנ"ך נעשתה בתחילת המאה השנייה לספירה, המשמעות של זה היא שבין המאה השלישית לפני הספירה למאה השנייה לספירה, ספר יהודית הוצא החוצה מהתנ"ך. וכמובן נשאלת השאלה, למה? תשובה, אנחנו לא יודעים, אנחנו באמת לא יודעים. אבל הפרשנות שנתנו ראשי הכנסייה הנוצרית בימי הביניים להוצאתה של יהודית מהתנ"ך, היא שבתקופה הזאת בין המאה השלישית לפני הספירה למאה השנייה לספירה נולדה הנצרות. ולכן בתוך הספר הזה בטח יש רעיונות נוצריים נשגבים, ולכן מן הראוי להוציא אותו החוצה. וכך במאה ה-11-12 לספר יהודית מייחסים את כל הרעיונות הנוצריים הכי נשגבים. מסירות נפש למען האומה, מסירות נפש למען הצלת הדת, לוחסן המקדש, כן? מלחמת בני האור בבני החושך, מלחמת הטובים ברעים, הצודקים ולא צודקים, כל הדברים שרק אפשר, הלבישו אותם על הסיפור הזה של יהודית. ולכן למשל, מי שיטייל היום ברחבי אירופה, אין כנסייה מתקופת הרנסנס שמכבדת את עצמה שדמותה של יהודית לא מתחבת בה, כולל אפילו בקפלה הסיסטינית בוותיקן. דמותה של יהודית מאתרת את תקרת הכנסייה, שכן יהודית הופכת להיות אחת הדמויות הכי חשובות, הכי מרכזיות, מלחמת הטובים ברעים, מלחמת הלא צודקים במה שאתם רק רוצים. ולכן אפשר להבין שאם בית עוליה היא בית אל, ואם בית אל היא צפת, או אם יכול בית עוליה היא צפת, וצפת עכשיו נמצאת אצל הנוצרים, בית עוליה היא עירה של יהודית, ויהודית היא הדמות החשובה ביותר, או אחת החשובות ביותר בתיאולוגיה של ימי הביניים של אותם הימים, אנחנו יכולים להבין חלק מהדברים שהולכים ומתפתחים שם. שכן אם ננסה עכשיו רגע לשים את הכרונולוגיה, 1188 סלאח א-דין מנצח את הצלבנים. האויב של האויב שלי הוא החבר שלי, ולכן מבחינתם של היהודים ניצחונו של סלאח א-דין נתפס כשלב בגאולה העתידית. מה גם שבשנת 1240 עומד להתחיל המילניום היהודי. המילניום היהודי, האלף השישי מתחיל. וסביב מילניום תמיד יש סוגיות של אפוקליפסה, נבואות חזון, עתיד העולם, העולם הולך להשתנות, העולם... ולכן אנחנו נמצא בתחילת המאה ה-13, פתאום גלי עלייה של יהודים שעולים לארץ ישראל על רקע התובנה הזאת, שהנה עוד תותות מעבר לפינה, עומד המשיח להגיע.
בשנת 1240. ולכן ב-1211 אנחנו נמצא את עליית בעלי התוספות והקמת ישיבת בעלי התוספות באקו שמישהו שאל כאן פה. וב-1215 רבי יהודה אלחריזי, ואחר כך רבי יחיאל מפריז, ואחר כך הרמב"ן, והמהר"ם מרוטנבורג שמנסה להגיע לארץ ישראל ולא מצליח להגיע באותה תקופה אלא הוא נמצא בדרך, כל הדברים האלה נופלים על אותה מסגרת זמן. כי עכשיו, כמו שאמרנו, הדבר הזה יוצר פעמי משיח אצל היהודים. אבל מה לעשות שלפני המילניום היהודיות מי שמקבל את צפת חזרה לידיו אלה הנוצרים הצלבנים, 1226. ולכן יבוא עכשיו ראש מסדר הטמפלרים בעולם שעכשיו בתוליה נמצאת אצלו לפי דעתו, וזה אולי המקום הכי חשוב והכי קדוש והכי משמעותי והכי זה, הוסיפו את זה אל שלל הדברים שקורים סביב התיאולוגיה היהודית שמתפתחת באותם הימים, ישיבת גאון יעקב וסמיכה ודברים שהם שקורים בצפת כבר בתחילת המאה ה-13, ובמילים מודרניות יבוא הבישוף של מרסיי ראש מסדר הטמפלרים ויגיד, 1240, אתם חושבים שהמשיח שלכם יבוא? מה אני הולך להראות לכם? המשיח שלי מגיע. ולכן בצפת, במקום הקדוש הזה, במקום שבו היהודים חושבים שיבוא המשיח שלהם, שבתפיסתם של הנוצרים הוא מקום קדוש לנוצרים, הם יקימו את מצודת הענק אדירת הממדים בשנת 1240. כי המצודה הזאת לא נועדה, לדעתי, לשמור על דרך, לא נועדה לשום דבר, היא נועדה כדי להפגין הצהרה תיאולוגית שבאה ואומרת, זה המקום שבו המשיח שלי גובר על המשיח שלכם. ולכן, בניית המצודה היא בעצם הפגנת ניצחון הנצרות על היהדות. ואז יבוא בשנת 1266, ביימאס. הוא לא רוצה לבוא. יבוא ביימאס. כי עכשיו כשביימאס יכבוש את המצודה הזאת, מה שקורה שם בעצם, זה לא ביימאס ניצח את הצלבנים, אלא זה האסלאם ניצח את הנצרות. ולכן במרכז המצודה, בנקודה הגבוהה ביותר, יקים ביימאס מגדל שמתנשא 60 מטרים לגובה, שכל מטרתו וכל עניינו זה לא לראות, זה לא לצפות, זה לא לשמור, אלא זה להיראות. וכל מי שעומד בפסגת המצודה יודע שזה אוניברסיטת חיפה של צפת. זה מגדל שאותו רואים מכל פינה ברחבי הגליל. ולכן מה שקורה בצפת הוא תהליך מעניין שבו אותם פעמי משיח שמתחילים כבר מהמאה ה-12, סלאח א-דין, תחילת המאה ה-13, מילניום יהודי, נוצרים שמחליפים את היהודים או שחושבים שהם המשיח שלהם יבוא, המוסלמים שמחליפים את המשיח לתוצאות הנצרות, ועכשיו הכל רקע הזה, על רקע של כל הדברים האלה, מתפתחת כל התפיסה וכל הדברים של כל מה שהזכירו. ספר הזוהר שהולך להתפתח, חשיפתו לקהל, משיח מגליל, גירוש ספרד, כל הדברים האלה שיגיעו. אם מעיינם ועניינם של אותם תלמידי חכמים הוא להתחבר אל הרעיונות האלה של התיאולוגיה, של משיח, של הפגנת העליונות הדתית התיאולוגית, תיקון עולם במלכות שדי, אז המקום הראוי ביותר לעשות את זה יהיה דווקא בעיר צפת. ולכן, כיוון נוסף למחשבה למה צפת הולכת ומתפתחת במאה ה-16, לא בגלל הנושא של מים, לא בגלל הנושא של תעשייה, אלא דברים שהתלוו אחר כך, לא בגלל דברים שונים כאלה ואחרים, אלא שוב מחזיר אותנו חזרה על אותה נקודה, מהגליל העליון יבוא המשיח, ואם המשיח הזה צריך להיות בצפת, על פי בית המדרש של שם ועבר, שכל מי שהולך לעולמו, כן, מגיע, מביאים אותו לא לישן שם, אלא ללמוד בבית המדרש של שם ועבר. ואם בעקבות זאת אנחנו מכירים מה שקורה עם הנוצרים הצלבנים, ובעקבות זאת עם המוסלמים, יבואו מקובלי צפת ויוכיחו שבסופו של דבר, הגורם האחרון, הגורם המשפיע, הגורם הדומיננטי, הגורם שקובע ומשאיר את חותמו לדורות ולנצח, זאת היהדות ואלה היהודים. תודה רבה.